בואו איתנו היום 1-9 סקול תסקול. אז פה עכשיו סידרתי מיטה. וואי, איזה לב חמוד. גם כמובן סימנתי תאריך. ועכשיו תראו את התיק שלי וגם של שנה שעברה. והנה הלוק שלי היפה לבית ספר. ועכשיו כבר 6 בבוקר כזה. עדיין כולם יושנים, אז כבר הלכתי לסלון. והתחלתי לשחק קצת עם התוקי שלי. ואיך עדיין זה לא צפוי ששנה שעברה פשוט ילדה בכיתה ד' כמה מאוחר והיו צריכים להעיר אותה, ועכשיו ילדה בכיתה היא כמה מוקדם להעיר את ההורים. כאילו, תגידו לי, זה לא צפוי. אז גם לפני זה אכלתי עוגה, שתיתי פטל כדי להוסיף יום לחיוך. אז עכשיו עשיתי פה את כל הדברים, לצחצח שיניים וכל זה. כאילו, זה פשוט לא נורמלי שפשוט קמים מוקדם. והחדשקונים האלה, כל זה, זה קצת יורד לי. וזהו, עכשיו אני פה בידיים מחכה. אין מה לעשות. עכשיו אני קמה להעיר את הימוש, ותראו את הזריחה הזאת, כבר זה לא נורמלי. אז בזמן שהיא מתעוררת, אני פשוט לוקחת משהו לעשות, כי משעמם לי. אז אני בעצם יושבת, וכבר אמא שלי פשוט התעוררה כבר, וגם אח שלי, וכבר פה כולם התעוררו, ופה כבר אני הולכת להתארגן, וזהו, התעוררתי, לא התעוררתי, התארגנתי, תראו איזה יפה, ועכשיו אני מתחילה לארוז הכל פה, קופסת דורי, גלמר, תיק חירום, וכל זה, בקבוק מים, וגם, מה זה תמונה הזאת שיט? אז הנה, שמתי את התיק חירום, וגם עכשיו אני צריך לשים כמה ג'ל גבות וזה, וזהו, אני מוכנה לגמרי, good morning, לסקול תסקול, והנה, רציתי בהתחלה לשים את הסרט הזה, אבל עכשיו זה ראיתי כמו גמד עם אוזניים. אז עכשיו אנחנו ביציאה, פה כבר יצאתי. עכשיו אני מחכה למשפחה שלי כבר שתבוא. פה כבר יצאנו. ופה כבר יצאתי לאוטו של אבא שלי. הנה, ישבתי. עכשיו אנחנו בנסיעה לבית ספר שלי. וגם ביחד עם אח שלי שעולה לבית. ואני עולה ל-A. עכשיו אנחנו נהיה באיזשהו פקק קולטים. אנחנו נהיה עכשיו באיזשהו פקק. ופה כבר בעזרת השם ירדתי לבית ספר. פה כבר הלכתי לבית ספר. פעם ראשונה שאני דורכת פה בכיתה A. וזהו, ביוש. פה כבר הגעתי לבית ספר. לא היה מה לצלם. אסור אצלנו בתוך הבית ספר טלפון. ואני יכולה לעשות לכם ריקודים גם. זהו, ביוש.